עשרה קבין של מוזיקה ירדו לירושלים. מוזיקה ירושלמית, יש דבר כזה? בואו להכיר אותם אחד אחד. בחמישי, בערוץ הראשון, הצוללת הצהובה ושענן סטריט יוצאים בעקבות סצנת המוסיקה בירושלים. אני ירושלמית, אני באופי שלי ירושלמית. כן, אני רגוע! סדרה חדשה בעשרה פרקים. אין שום אמצע בירושלים. לייב, בהצוללת הצהובה. חמישי, בערוץ הראשון.